בוקר טוב לכם, שבוע טוב, משכן הכנסת בירושלים, אלה כותרות המשדר. יום, 12 יום, נותרו לפריימריז בליכוד. והמועמדים, נתניהו וסער, עמוק בתוך הקמפיין. אמש הגיע נתניהו מלווה ב-200 פעילים לביתה של חברת הכנסת קטי שטרית בבית שמש. זאת לאחר שבשישי האחרון הגיעו בכירי הליכוד אל מעון ראש הממשלה בבלפור והציגו חזית אחידה עם נתניהו. במקביל, גדעון סער צפוי להשיק את הקמפיין שלו מחר באור יהודה, כשחבר הכנסת יואב קיש ינהל את מסע הבחירות הזה. רשת NBC האמריקנית דיווחה שממשל טראמפ מתכוון להודיע בימים הקרובים על נסיגה של יותר מ-4,000 חיילים מאפגניסטן. לפי הדיווח, ארצות הברית תשאיר בין 8,000 ל-9,000 חיילים במדינה. הוצאת החיילים תתקיים בשלבים לאורך מספר חודשים, אך לא צוין מתי תחל הנסיגה. ונהגי המוניות יקיימו הבוקר מסע הלוויה לענף המוניות אל משרד התחבורה בירושלים, לקראת כניסתם לתוקף של תעריפי המונה החדשים ב-1 בינואר. לטענתם, התעריפים החדשים יפחיתו את הכנסותיהם ב-30%. כתוצאה מהפגנה צפויים שיבושים בכבישים, בכביש מספר 1 ובכניסה לירושלים. מה יקרה כשיהיה כאן אובר או ליף? כנראה שפשוט לא יהיה. איתי באולפן 2, איתי אלמוג בר, חבר מועצת מודיעין, התמודד במחנה הדמוקרטי, ונפתלי נאור, התמודד במסגרת הפריימריז בליכוד. שלום. בוקר טוב, עידן. בוקר טוב. תשמעו, זה שאנחנו אמורים להיות מדינת רווחה שדואגת לבעלי המקצוע, כדי שמקצועות ישנים לא ייכחדו וכולי, זה דבר אחד. אבל מצד שני, לנסוע במונית זה מאוד יקר. ואז כשאתה אומר, זה נהג המונית, אז הוא אומר לך, סליחה, אתה יודע כמה אני משלם רישוי? ואז אתה שוב מגיע למדינה. בסוף, המספרי רישוי, כמה עולה לרכוש רישיון למונית, אבל בסדר, לא בשביל זה התכנס, אבל זה חלק מהדברים שהיינו רוצים שממשלה תעשה, מכל צד שהוא. להפך, דווקא לממשלת שמאל יכולה לקרוע מהעניין הזה. רק שתהיה ממשלה. כן, רק שתהיה ממשלה. טוב, נפתלי נאור, נפתח איתך, תשמע, פריימריז בליכוד, אתה רואה את הקמפיין הזה קורה. מה דעתך? קודם כל, תרצה לגלות לנו במי אתה תומך? אני חושב שהקמפיין הזה והתחרות עצמה, הפריימריז עצמו, זה הדבר הכי טוב שקרה לליכוד בחודשים האחרונים, לפחות בשנה האחרונה. עצם העובדה שאנחנו נגיע למערכת הבחירות הבאה עם התרעננות של השורות, ולא משנה מה תהיה התוצאה. אני מניח שהתוצאה תהיה שראש הממשלה ינצח. אבל עצם העובדה שישנה התמודדות וישנה מסרים חדשים שצפים ועולים, מאפשרים שיח רעיוני, שיח מדיני, שיח חברתי ושיח כלכלי, ויכול מאוד להיות שעצם קיומו של השיח פנימה אצלנו בתוך הבית, יפתח לנו אפיקים חדשים כדי שנוכל לבוא למערכת הבחירות רעננים, מחודשים, ולהציג את המסרים הנכונים. לא מסרים שהם אבל רק... אבל יש שיח על תכנים באמת? יש, זה... יש. אם תקרא ברשתות הפנימיות החברתיות של הליכוד, ישנו שיח. מה שלא היה בעבר, ולכן אני מברך על עצם קיומו של הפריימריז. אני חושב שזה דבר נכון, אני חושב שזה דבר שהוא ראוי. קודם כל זה כתוב בחוקת הליכוד, ולכן זה גם מחויב המציאות. אבל יתרה מזאת, זה הדבר הנכון לעשות. ומי תתמוך? אני חושב שאין ספק שהליכוד פועל על פי משנה מאוד ברורה, ועל פי, נקרא לזה דרך חיים. לא מחליפים מנהיג מנצח, לא מחליפים את המנהיג בעודו מכהן. ולכן רוב הסיכויים... שנתניהו ינצח. רק השאלה האם נתניהו באמת ניצח בשתי מערכות הבחירות האחרונות. זו שאלה. שאלה שאתה לך ולהיית על מוגמר, יש תשובה. תראה, קודם כל אני גם שמח שיש פריימריז בליכוד, כי אנחנו נמצאים בעידן כל כך מוזר, שעצם זה שיש מישהו בליכוד שמעז בכלל לקרוא תיגר על נתניהו, זה כבר דבר מבורך. אני חושב שאנחנו קצת מתעלמים מכך שיש נגד נתניהו 3 כתבי אישום, חמורים מאוד. הוא לא היה אמור להתמודד לפריימריז, הוא לא אמור להתמודד בכלל לראשות הממשלה. בכל מצב מתוקן, בכל מדינה מתוקנת, הדבר הזה לא היה קורה. ראינו ראשי ערים וראינו אנשים תפקידים יותר זוטרים, שלא אפשרו להם להתמודד או אילצו אותם לפרוש. כן, זה שוב הדיון בין הערכי לחוקי. חוקי זה חוקי. יש חוק, בדיוק. תשמע, אי אפשר להיחס בחוקי רק כשזה נוח כדי להשאיר אותו במקום, אבל כשגם יש חוק שאומר לא לקחת שוחד, ולא להפר אמונים, ולא לרמות, אבל... טוב, זה בית משפט יקבע, אתה יודע, גם בית אם... בית המשפט יקבע, אבל יש כרגע כל כך הרבה מידע, וכל כך הרבה עדים, הדבר הזה כל כך עמוק, ככה שזה באמת מוזר, וזה גם מה שגורם לבחירות שלישיות. אני חייב להתייחס לזה. א', כן, חזקת החפות קיימת לכל אזרח באשר הוא. זה הדבר הראשון. הדבר השני, אין פה הצמדות לחוק. יש חוק יסוד הממשלה
שנקבע לפני לא מעט שנים, לא על ידי חברי הכנסת המכהנים. הוא לא על ראש ממשלת מעבר. והוא נועד בראש ובראשונה למנוע פגיעה בראש ממשלה מכהן. טוב, אני חוזר אליכם לדיון הזה, יש לנו תוכנית שלמה, אבל תחילה אליך, חבר הכנסת מתן כהנא, ימין החדש, שלום. בוקר טוב, עידן. בוקר מצוין. אתם רצים לבד. בהחלט. שוב, מניין הביטחון שהפעם כן תעברו? אנחנו יודעים שהמערכה הקרובה היא שונה לחלוטין מהפעמיים הקודמות בעצם. אנחנו מבינים שהפעם אין שום דרך שתהיה ממשלת ימין בלי שאנחנו נרוץ לבד, וגם אנחנו נעבור, וגם הבית היהודי ותקומה יעברו. מבחינתנו גם יש כמה דברים ששונים, כמו למשל שזהות הודיעו שהם לא רצים, ולכן שבעת המנדטים המשותפים שהיו אומרים להיות באפריל, בעזרת השם יהיו אצלנו. אנחנו מפלגה שחרתה על דגלנו את הכלכלה הליברלית והחופשית, שזה דבר שמאוד משמעותי למצביעי זהות רבים, ואנחנו משוכנעים שהם יראו בנו את הבית שלהם. בנוסף, גם אני מזכיר שבנימין נתניהו, נתניהו גם מבין שהגודל המפלגה לא קובע שום דבר, ואולי הוא יתנהג באחריות הפעם בערב. או, זו שאלה, מניין לך שברגע, הרי אתה יודע איך זה עובד, אפשר להבטיח, ואני לא אומר חלילה בזדון, אבל פתאום אתה מגיע, נגיד אתה נתניהו, אתה מגיע לרגע האחרון, אתה רואה סקרים ואתה אומר, סליחה, אני רוצה להביא כמה שיותר מנדטים לליכוד. עידן, אתה צודק, אנחנו לא בונים על זה בכלל. מבחינתנו שכל אחד יעשה הכי טוב שהוא יודע, אני חושב שהוא יעשה טעות גדולה אם הוא יעשה קמפיין גוואלד כזה שוב, אבל מבחינתנו אנחנו לא בונים על זה, ואני מזכיר לך שבשתי מערכות הבחירות ראינו שיש לנו בסיס תומכים מאוד יציב, שעבר איתנו, מאמין בדרך שלנו של ארבעה מנדטים, עליהם תוסיף את גם אנשים שהם לא ירצו להצביע שוב לכחול לבן אחרי שהם הבינו שהם היו כפסע מהקמת ממשלה בתמיכת המפלגה המשותפת, אנשים שאולי היו מוכזבים מנתניהו, כל מצביע זהות שעליהם דברתי שיראו בנו את הבית שלהם ובצדק, ואנחנו עוברים בגדול את הבחירות הקרובות. מה יהיה עם הילד שקד? איתנו. סופית, זה ודאי. כן. ומי בראש, נפתלי בנט? תשמע, עידן, נפתלי בנט ואיילת שקד, זוגיות פוליטית ארוכת שנים, הם ידעו לעבוד ביחד גם כשלא היה הכי קל והכי נעים, והם תמיד פעלו למען הרעיון, פעם זה נתן לה להוביל, פעם הוא נתן לה, פעם היא נתנה לו, ואני חושב שהם ידעו מצוין להחליט איך להוביל את האירוע הזה גם הפעם. אבל יש לי תחושה שעכשיו זה תקופה שלא כל כך קל ולא כל כך נעים, בגלל שהחוסר הוודאות הוא... כן, תודה. באמת תקופה כזאת של טרום כניסה למערכת בחירות היא תקופה לא נעימה לכולם, אבל בסדר, לא בחרנו את המקצוע הזה כדי שיהיה לנו נעים בגב. אני רוצה לשאול אותך לגבי העתיד מבחינת הבלוק, מכיוון שאנחנו שומעים הרבה מאוד גורמים בבלוק שאומרים שאין דבר כזה יותר ללכת אוטומטית אחרי נתניהו. זה דבר שמבחינתכם הוא גם הדרך הנכונה, לא ללכת באופן עיוור? עידן, אנחנו מפלגת ימין, אולי הסמן הימני של הימין, ולכן אנחנו נעשה כל מה שאנחנו יכולים כדי שתקום ממשלת ימין. עם זאת, אני מזכיר לך שגם אחרי הבחירות הקודמות, מרגע שהבנו את התוצאה, נפתלי בנט דחף בצורה הכי חזקה שהוא יכל להקמת ממשלת אחדות, עד כדי כך שהוא אפילו הצהיר שהוא מוותר לנתניהו על כל ההתחייבויות שלו כלפינו, כדי שילך אל כחול לבן, יקים ממשלת אחדות, ואז הימין החדש תחליט אם אנחנו נכנסים לממשלה הזו או לא. ככה שאני מרגיש שאנחנו כמפלגה של שלושה מנדטים, באמת פעלנו ככל יכולתנו כדי שתקום ממשלת אחדות. אולי אתם פעלתם, אבל נתניהו לא פעל, מכיוון שהוא לא לקח את ההצעה הזאת שלכם ואמר, אני בא בלי הגוש, לפחות זה. אני מקווה שאם יהיה לנו שבעה מנדטים אחרי הבחירות הקרובות, אז יקשיבו לעמדה שלנו בצורה יותר נחושה, עניינית. כי תראה, יכול להיות שנגיע לאותן תוצאות, פחות או יותר. ראשית, אני מאוד מקווה שלא. ושנית, אם חס ושלום, מה שנקרא, נגיע לאותם תוצאות, אז שוב פעם, נפתלי בנט יעשה כל מה שהוא יכול, כדי שתקום ממשלת אחדות לאומית. מה, כאילו, יותר מזה אני לא יכול להבטיח לך, וגם שם אתה כבר יודע כמה הבטחות שלנו שוות. לסיום, ברמה הטכנית, איך תוציאו אנשים לקלפיות? יותר מבעבר הכוונה. אנחנו נסביר להם עד כמה זה קריטי שעכשיו יצאו להצביע, אם הם רוצים שגם שתהיה פה ממשלה יציבה וגם שתהיה ממשלה ימנית שתעשה את כל הדברים שדיברנו עליהם, ואני לא אחזור עכשיו על כל הדברים, אז אין ברירה אלא לצאת להצביע. חבר הכנסת מתן כהנא, תודה. יום טוב, עידן. מה אתה אומר, יהיה גוואלד או לא? אני חייב להתייחס לזה, זה פשוט מקומם אותי כל הדבר הזה, כל מיני מפלגות שקמות והולכות ומתאחדות ומתפרקות,
הלו, חברים, יש פה מדינה שצריך לנהל אותה. תפסיקו עם האגו הזה, תפסיקו עם לדאוג הזה לעצמכם. יש פה ציבור שצריך לדאוג לו. אז עם כל הכבוד לבנט, ועם כל הכבוד לשקד, ריבוי המפלגות, לא רק בימין, גם בשמאל, ריבוי המפלגות הורס את המדינה. חבר'ה, צריך לנהל פה מדינה. צריך להתאחד, ללכד כוחות, להתלכד סביב מנהיג נבחר מגוש הימין, ולהפסיק עם כל המשחקים האלה. די, מספיק. אז מה אתה קורא להם? לא לרוץ? בוודאי. הם רוצים לרוץ, שירוצו כמו שעשו בפעם הקודמת. אבל תפסיקו, תראו מה קרה לפני שתי מערכות בחירות, לפני חצי שנה. תראה כמה... אני לא משוכנע אבל שנתניהו בדעה הזאת עכשיו. לפי מה שאני מבין, הוא דווקא כן ירצה כמה שיותר רשימות. אני לא יודע מה נתניהו חושב. לדעתי אין פה מתכון בדוק אגב. אנחנו רואים שזה לא עבד לא ככה ולא ככה. זה בדיוק העניין. וריבוי המפלגות, אתה יכול לראות את זה גם בדנמרק. זה הורס את המדינה, זה מפרק את המדינה לגורמים. חייבים להפחית את מספר המפלגות ולהתלכד סביב מנהיג נבחר ואג'נדה. פה העניין הזה. בוא נתייחס למצב אצלכם. אני שומע שיש מצב שהמחנה הדמוקרטי למעשה יתפצל. זה נשמע לך הגיוני? אני לא מכיר את זה. לא מכיר דבר כזה. כלומר, אותו פורמט, אותה מתכונת. אנחנו, השאיפה של המחנה הדמוקרטי זה לרוץ יחד עם מפלגת העבודה ביחד, כי בסופו של דבר המצביעים שלנו הם דומים מאוד בדעות והעמדות מאוד מאוד דומות. טוב, שם יש איזו התנגדות שאני... שם יש התנגדות של אמיר פרץ, נקודה. הוא ממש האדם שמתנגד, כי אם תשאל אנשים שמצביעים לאחת מהמפלגות, אז הם רובם בעד הפתרון הזה. וזה גם מאפשר לנו גם לאחד כוחות ולבזבז פחות אנרגיה על מאבקים פנימיים באמת. אבל לצערי, זה עוד לא מתממש הדבר הזה, ואני שומע את אורלי לוי מדברת נגד, זה דברים די מוזרים. אני רק רוצה... פחות מחודש להכריע בסוגיה. נכון. אני רק רוצה לציין לגבי הריצה של בנט, מפלגות הימין, אם יש דבר שאי אפשר לפקפק לגביהם, זה שהם באמת נאמנים לנתניהו. הבעיה שהם לא נאמנים למדינה עצמה, לשלטון החוק, למה שטוב לאזרחים. כלומר, וזה דבר שחוזר על עצמו. אז אתה צודק שיש פה מדינה לנהל, אבל אי אפשר לנהל מדינה אם הדבר הכי חשוב במדינה זה לשמור על ראש ממשלה שיש נגדו שלושה כתבי אישום, וכל שאר הדברים שאזרחים הם פחות חשובים. זה דבר שהוא לא נתפס. אתה חושב שיהיו פריימריז אצלכם? פריימריז במובן של מרץ, כחלק מהתנועה, אני מישראל דמוקרטית, אבל אני לא יודע לגבי מרץ, אני הייתי מקווה שבעבודה יהיו פריימריז, כדי שאולי משהו יזוז שם, כי בפעם האחרונה שהיו פריימריז, אז גם איציק שמולי וגם סתיו שפיר שהייתה אז בעבודה, אמרו שהם יהיו בעד איחוד בגוש, ורק פרץ היה נגד. במובן הזה אני מקווה ש... אני בכלל לא בטוח שאורלי לוי בעד איחוד בדבר הזה. אני בטוח שהיא נגד, היא נגד. טוב, וללא צרות ודאי שמטרידות אותך. לא, זה מאוד אבל... מטריד אותי, כי יש לנו פה מדינה, ובאמת, הפוליטיקאים מנותקים מהציבור. זה לא ייתכן, אנשים רעבים, אנשים נמצאים בבתי חולים בלי מיטות, בלי טיפול עולם, לא נפתחים בתי חולים חדשים בפריפריה. חלס, די, תנו לנהל את המדינה. תפסיקו לריב על אגו. 10 שנים בשלטון. ראש הממשלה הוא לא הבעיה, להפך, הוא הפתרון. מה הפתרון? הוא הפתרון. 10 שנים לא פותר את הבעיה בפריפריה. אבל תפסיקו לריב, תפסיקו לריב. קיבל את כל האפשרויות. יודע מה, אפילו הנושא שארץ ישראל השלמה הוא לא עשה שום דבר בפועל. זאת אומרת, הוא רק מדבר ומדבר ולא מביא לשום פתרון. לא שלי זה חשוב, אבל אם דיברת על בתי חולים, מצב הפריפריה, מערכת החינוך והבריאות, לי חשוב לשמור קודם כל על מדינת חוק ומדינה דמוקרטית. כבר שנה המדינה תקועה, אין תקציב מדינה, לא יהיה תקציב מדינה ל-2020 גם. אבל זה בגלל שהוא נאחז בקרנות המזבח. אולי זה ליברמן שאשם בזה. למה הוא לא מסבל? אולי זה בני גנץ שאשם בזה. ליברמן בהחלט, יש דבר אחד ששנינו נסכים עליו. ליברמן זה פתק לבן, מי שמצביע לו זה בזבוז של קול. הפוליטיקאים מנותקים מהציבור, והגיע הזמן להפסיק עם זה. אני רוצה להגיד לכם שאחרי שראיתי את תוצאות המתגמים בבריטניה, שדי התאוששו בתוצאות האמת, אני רוצה לומר לכם, מבלי לנקוט בצד כלשהו, אלא במובן העקרוני, שהייתי רוצה לראות הכרעה לאיזשהו צד. חובה. הייתי רוצה לראות הכרעה חובה, כדי חובה. להבין איפה הציבור עומד, איפה אנחנו כציבור עומדים, מכיוון שעדיף הרבה יותר, הייתי רוצה לראות אחוזי הצבעה גבוהים. נכון. הייתי רוצה לראות הכרעה ברורה. נכון. כדי שנקום בבוקר ונבין שגם אם משהו מנוגד לדעותינו, לחילופין משהו שהוא בעד דעותינו, לפחות אנחנו חיים במקום יציב. הדבר הזה, כשבאמת... אני מאוד חושש שאני שומע ציבורים רחבים, שלא רק נמצאים אצלי בתוך מרכז הליכוד והמחנה הלאומי, הרבה אנשים אומרים לי, אנחנו לא רוצים להצביע, נמאס לנו. זה נורא. אגב, זה דבר שמאפיין את הימין כרגע, אבל הוא גם נחלתו של השמאל הרבה יותר מערכות בחירות מאשר הימין.
כן, אבל תראה, שוב, לגבי זה שאמרת שצריך הכרעה, אני מסכים איתך, אבל הכרעה חייבת להיות כפופה לכך שימשיך להיות פה שלטון חוק ודמוקרטיה, זה הבסיס להכל. במילים אחרות, תשמע, אני שמאל, אבל אם מחר הליכוד ינצח ובראשו עומד אדם ישר, אין לי שום בעיה עם זה, אני מקבל את זה לחלוטין. אני מסכים איתך, אני לא יכול להתעלם מהחוק, אם החוק מאפשר לאדם לרוץ ולהיבחר. זה לא מדויק, זה לא מדייק, הראש הממשלה מכהן, זה כבר דיון משפטי שאני אשמח לקיים אותו, אבל אולי עוד כמה דקות. וגם יש common sense, זה פשוט לא חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי מש"ס, שלום. שלום. בוקר טוב. טוב, תכף נשאל אותך על קמפיין הבחירות שלכם, אבל משהו על הקולות שמדברים על כך שהבלוק אינו אוטומטי. האם גם בש"ס סבורים שהתמיכה, לא רוצה לומר עיוורת כי היא כאילו מזלזלת באנשים, אבל התמיכה הכמעט אוטומטית בנתניהו, מסיבות שאולי מוצדקות עבורכם, היא כבר לא כזאת אוטומטית. תראה, אני יכול לדבר בשם ש"ס, לא בשם שר הגוש. מי שיפרק את הגוש זה לא יהיה ש"ס. אתה יודע מה, אני גם יודע לחיות עם מה שאמרת תמיכה עיוורת. אנחנו אמרנו בכל המערכות האחרונות, זה כבר נשמע נורא, כל המערכות של השנה האחרונה, תמיכה, מי שמצביע לש"ס, זה הצבעה בטוחה לנתניהו לרשות. ואף אחד לא הבין מה זה הבטוחה הזאת. היום שאתה רואה את כל מה שקורה בתוך הליכוד, אתה מבין שש"ס נאמנת לנתניהו הרבה יותר מאשר מחל, מאשר הליכוד עצמו. אנחנו, יש לנו את האג'נדה הברורה מאוד שלנו, שזה מפלגת שדאג לשכבות החלשות, לשמירה על הסטטוס קוו, על עולם התורה, על הדברים שזה מה שמאפיין ומייחד רק את ש"ס היום במפה הפוליטית. אני לא מכיר בגוש הימין מפלגה שרצה על הטיקט של מפלגה חברתית. אין דבר כזה. מלכיאלי, למה, אני מסוגל להבין אם תגיד או תגידו שאתם תתמכו בליכוד, כלומר במועמד הליכוד, אבל למה דווקא נתניהו באופן אישי? למה לא הולכת עם דרך שטובה לכם? שתי סיבות. סיבה ראשונה, אנחנו לא מתערבים לאף מפלגה מה קורה בהליכים הפנימיים שלה. אנחנו כיום, מי שיושב ראש הליכוד זה נתניהו, אנחנו, יש לנו את ההיסטוריה שלנו עם נתניהו, אנחנו יודעים שהוא מנהיג באמת בחסד עליון בעולם, יודעים בו, מדינת ישראל גאה בכזה ראש ממשלה, אבל צריך לזכור שהליכוד כמחל, כהליכוד, גם לא יודע לשמור על נתניהו, וגם לא ראיתי שבאג'נדה שלו יש שמירה על השכבות החלשות, בשונה משאס שרואה בזה כערך עליון. לכן אני חושב שהש"ס חזקה, קודם כל תיתן לנתניהו יציבות שלטונית, ובמקביל תדאג גם לאותם אנשים, נהיה שופר את האנשים המוחלשים ביותר בחברה הישראלית. רגע, לא הבנתי, אתה חושב שהליכוד בלי נתניהו לא ידאג לשכבות החלשות, רק נתניהו דואג לשכבות על החלשות כש"ס לידו? לא, קודם כל זה לא נתניהו, זה ש"ס. נתניהו יש לו את הדברים שהוא מייצג, וזה טוב, אנחנו תומכים בזה. כיום הליכוד הוא לא השופר של הציבור המוחלש, אלא הליכוד, אלא ש"ס. ש"ס, זה באג'נדה שלו, זה תראה בשלטי החוצות, הליכוד לא נמצא שם. אלא מה, החיבור הזה בין ש"ס לליכוד, שאחד דואג בנושא מדיניות החוץ, ואחד דואג למי שאין מי שידאג לו, ישראל השנייה, זה שילוב מנצח. אבל שוב פעם, אם תחזק את הליכוד, לא בהכרח תחזק את נתניהו, והיום זה ברור יותר מתמיד. ש"ס חזקה, היא גם תדאג לשתי האינטרסים האלה. טוב, לא, אני מודה שלא הבנתי ממך למה לא לדאוג לליכוד, אלא לדאוג לנתניהו ברמה האישית. אני אענה, כי הליכוד, כתנועת הליכוד, לא ראינו שהאג'נדה שלו זה שמירה על מה שלנו חשוב. אבל האג'נדה של נתניהו כן? נתניהו כראש ממשלה שיודע לייצג את ישראל טוב מאוד בעולם, יחד עם תנועת ש"ס שיודעת לדאוג לישראל השנייה כאן בארץ, זה שילוב שיכול לעשות טוב לכולם. טוב, עכשיו, תראה, בכחול לבן, הרי יאיר לפיד הסיר את העניין הזה של הרוטציה, וזה דבר שבדרך כלל הגביל תמיכה של מפלגות חרדיות או דתיות, ואני שואל את עצמי, האם זה לא שינוי, האם זה לא מה שמקרב אתכם, אולי לא לשבת, אבל לפחות להיות ברי שיח? תראה, כמו שפתחתי בהתחלה, אז ברי השיח יהיה הגוש כולו. ואת הגוש כולו, מי שניהל בפעם האחרונה, זה היה שרים שראש הממשלה מינה. לגופו של הטריק, כן? אני יזיז את לפיד מהרוטציה, וכאילו החרדים יבואו. תראו, החרדים, הם לא, אין להם זיכרון כזה קצר כמו שכחול לבן חושבים. הרי כחול לבן לא שינו את האג'נדה שלהם. כל הכבוד לרוטציה של לפיד, כן או לא, עוד לא ראיתי שהם משנים את האג'נדה, את המצע. לא שמעתי אף מילה של שינוי בתוכן, כן? הרי רוטציה של לפיד וגנץ, לדעתי גנץ התבייש לזה יותר מאשר אנחנו. זה הפריע לגנץ, לא הפריע לנו. כן, נראה לי שגנץ היה גיבנת קשה מאוד בשבילו הרוטציה הזאת. אבל כי אנשים לא היו מוכנים לקבל שר אוצר כושל כראש ממשלה כושל, זה ודאי.
אלא מה? אנחנו לא ננהל מסע ומתן עם גנץ, כי אנחנו לא מאמינים שכחול לבן צריכים להניק את המדינה. תגיד, אתם לא מתגעגעים בשס לשנות ה-80 העליזות, שבאמת הייתם יכולים להיות מה שלי במה נוסעים, לשון מוזניים, ככה אתם בצד אחד, ויכולת המיקוח שלכם קטנה. נכון, אז אין ספק כשאתה כמו ליברמן, אז יכולת הניקוח שלך עולה, אבל כנראה ששס היא תנועה הרבה יותר אחראית מליברמן, שטובת המדינה חשוב לה הרבה יותר מליברמן, והראיה הכי גדולה, ששס אתה מוכנה להתפשר על תפקידים, על כספים, אגב, שים אגב, ממר המוסגר, בסוף אותנו מאשמים כסחתנים, מי שהיה מוכן עם 9 מנדטים להתפשר על המון המון דברים, כן? ומשונה מליברמן, שבחדר המסע ומתן, מה הוא רצה? ג'ובים, או תפקידים, או צרים, 17 מינויי שגרירים במדינות שאף אחד מאיתנו לא יודע את השמות שלהם, אז הסחטן הגדול בא אלינו, הוותרנים הגדולים, וקורא לנו סחטנים. תראה מה זה עולם. חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי, שס, תודה. יום טוב. שמע, נפתלי, אני מודה שיצטרכו להיכתב עבודות דוקטורט בנושא של איך נתניהו מצליח לשמור את הבלוק כל כך קרוב אליו, ולא הליכוד. אם הליכוד היה שומר את הבלוק קרוב אליו, זה משהו מסוים, אבל אתה ראית כאן באמת נאמנות כל כך כל כך אישית, ואני שואל את עצמי, האם שס באמת אחראית? האם שס התבגרה? האם כבר לא התקציבים הם החשובים? דיברת על עבודות דוקטורט. אני אקח אותך לתזה של המכון הישראלי לדמוקרטיה. המכון הישראלי לדמוקרטיה מציע רעיון שבעיניי שווה מאוד לבחון אותו, והוא להגדיר שראש הממשלה יהיה ראש המפלגה הגדולה ביותר. נכון שלפי הסקרים של סוף שבוע האחרון, זה אולי לא משרת את האינטרס של המפלגה שלי. גם לא בבחירות האחרונות. אבל, יכול להיות. אבל אם אתה בא ואתה מתכלל את הדבר הזה לכדי שיטה, שבמסגרתה, ראש המפלגה הגדולה ביותר מקבל את רשות הממשלה לפרק זמן שיוגדר. אתה מצמצם את התלות של המפלגות הגדולות במפלגות הקטנות. אתה מצמצם בכלל את כל המפלגות הקטנות האלה. אתה מביא ליציבות שלטונית. ואלה באמת הדברים שעומדים על סדר היום, ולא האם שס תקבל 9 מנדטים, או ליברמן יקבל 8 מנדטים, זה יקבל ככה או זה יקבל ככה. כל המפלגות האלה, הציבור מאס בהם, והגיע הזמן להבין את זה. נמאס, תנו לנהל את המדינה. רגע, איתי, אתה בתור מי שבא ממפלגה לא מאוד גדולה, אתה לא בעד רעיון כזה? תראה, קודם כל אתה שאלת איך הוא מחזיק אותם כל כך נאמנים אליו, ואני חושב שהתשובה די פשוטה, הרי זה לא רק שיש כתבי אישום נגד נתניהו, גם יש עוד מספר חברי כנסת ושרים, או סגני שרים, שיש נגדם כרגע חקירות. אז יש פה הרבה מאוד אנשים שיש להם אינטרס ששלטון החוק יהיה חלש, ושהוא לא יעמוד לדין ויהיה לו חסינות, וגם בסופו של דבר יהיה גם להם חסינות, אז חשוב לשים את הדברים על השולחן. לגבי ההצעה שראש המפלגה הגדולה יקבל את האפשרות להיות ראש ממשלה, יכול להיות שזה אפשרי, אבל בתנאי שאין נגדו כתבי אישום, שהוא לא נמצא בחקירות. שוב, זה משהו שנייה. אחר. עכשיו, זה, לא, זה עניין אחר אפשר, לחלוטין. אתם כל פעם בצד שלכם, בגוש של הימין, אתם לוקחים רק את מה שנוח לכם. בואו ניקח את הגדול ביותר, בואו ניקח את הקטן במדינה, ביותר. יש חוקים במדינה, יש חוקים. חוקים, מי שעובר על החוק לא יכול להיאחז בחוק כדי להישאר בשלטון. אבל לא חסינות. לא אמרתי את זה בכלל, אבל אתה בא ואתה מקדים את המאוחר. ימשיך בתפקיד הניהולי הכי נכון גדול וחשוב למעט במדינה. זה נכון למעט ראש ממשלה, יש חוק לא, יסוד. לא, זה נכון לגבי שר, דרש, זה נכון לגבי חבר. נתניהו דרש מאולמרט להתפטר, לא נכון הוא לא יכול עכשיו להחליט מקרונות המזבח. אבל נפתלי, תסביר רגע את העניין, באמת, זה רק בגלל שנתניהו אמר את זה. אם הוא לא היה אומר את זה, והיה מגן על האינטרס של אולמרט, הייתי סותם את הפה. אבל למה יש דין אחד לנתניהו ודין אחד לאולמרט בהקשר הזה? א', אני לא חושב שיש דין אחד לבן אדם כזה ודין אחר לבן אדם אחר. לא, אבל זה הדבר הראשון. נתניהו דרש. נתניהו דרש מאולמרט, כנראה שהוא גם ידע דברים ביחס לאולמרט, וכנראה שנתניהו היום יודע מה הוא עשה או לא עשה, ואם הוא מוכן, אם הוא מוכן להילחם על חפותו מכס ראש הממשלה, זוהי זכותו החוקית והלגיטימית עד כמה שזה לא מוצא חן בעיניי. מה נעשה עם הדין של ממשלת מעבר? לגבי סליחה. לא, ראש ממשלת מעבר, תשמע, אין דבר כזה בחוק. אז מה אתה עושה עם זה? אז אתה הולך עם זה לבגץ, ואז יגידו אנשי ליכוד, אנשי בלוק הימין כולם, שלא יכול להיות שבית משפט פוסק בניגוד לחוק. תשמע, קודם כל, אם בסופו של דבר זה יגיע לבגץ, ובגץ יפסוק שהמצב הזה לא חוקי, ושהוא לא יכול להיות להמשיך את תפקידו, אני מקבל את זה כאזרח שומר חוק במדינה, אני בטוח שגם אתה. יחד עם זאת, אני הייתי מצפה קודם כל מנבחרי הציבור
שהם יעשו את זה. זאת אומרת, לא שהם יחכו, וכולל מנדלבליט קודם כל, אם מנדלבליט היה פוסק כרגע, שראש ממשלה תחת כתבי אישום לא יכול להמשיך בתפקידו וגם לא יכול להתמודד שוב, כל הבעיה הזאת הייתה נפטרת, אבל מנדלבליט מושך ומושך את הזמן, מחכה בחלק מהדברים שיהיה כבר התיישנות, וזה מצב מאוד מאוד גרוע. עכשיו צריך גם לזכור שגם קצב עמד לדין בתור נשיא, ויש לנו רב ראשי שעמד לדין, ויש לנו אולמרט שהיה ראש ממשלה שעמד לדין, אבל פתאום נתניהו הוא מעל החוק, הוא יכול להמשיך להיות ראש ממשלה, זה דבר לא נורמלי הרי. אף אחד לא לוקח לשום תפקיד מנהל שיש נגדו כתבי אישום. בטח לא ראש ממשלה. לוקה בחסר, כיוון שהיא טועה לגבי העובדות. ישנו חוק. קצב כשהוא עמד לדין, הוא יצא לנבצרות. אולמרט כשעמד לדין, יצא לנבצרות. הוא יכול היה לבחור לעשות אחרת. לא, אולמרט התפטר עוד בחקירה. אולמרט התפטר עוד בחקירה כי הוא ידע מה הוא עשה. אני לא יודע מה הוא עשה. הוא עדיין טוען שהוא ברמה מסוימת חף מפשע. הוא אומר שלא קיבלו את גישתו. אבל אתה יודע שאנחנו יכולים לדבר בעוד 3-4 שנים, אבל אנחנו יכולים לדבר בעוד 3-4 שנים, חלילה לא מאחל, אבל בעוד 3-4 שנים, ונשב באותו מצב בדיוק. יש נטייה, בגלל שאנחנו שומעים הרבה מאוד את העמדה של נתניהו וסביבתו, אז לפעמים יש לנו נטייה לחשוב, באמת, אולי לא היה כלום, אבל אנחנו לא יודעים איך זה ברמה המשפטית. אנחנו לא יודעים. ולכן אני לא יודע, אתה יודע, יכול להיות שבעוד כמה שנים גם אתה תחשוב אחרת, אבל זו באמת בעיה, ואחד הדברים שלדעתי הכי כואבים, זו העובדה שיש ציבור מאוד מאוד גדול, שגם אם העניין הזה יגיע בסוף לבגץ, שני העניינים, אחד, האם לאדם תחת כתב אישום יש יכולת לקבל מנדט להקמת ממשלה, או לחילופין, אם אדם תחת כתב אישום יכול להמשיך לכהן כראש ממשלת מעבר, אז בסוף יהיה כאן ציבור גדול שלא יהיה לו אמון בזה, ואז מה? נכון. אז מה? נכון. מסכים. ואני לא יודע מה הפתרון. הפתרון הוא שאדם שיש נגדו כתבי אישום לא יתמודד, ויפנה את המקום לאנשים ישרים אחרים מהמפלגה שלו. טוב, זה אנחנו חוזרים על עצמנו. אבל שוב, אנחנו, כן, יש חוק, אתה לא יכול להמציא חוק חדש, יש מאין, יש גם חוק שאסור לקבל שוחד, וחוק שאסור... אבל שוב, אתה מרשיע בן אדם, אתה שופט. בואו נתן מעט את נושא הדיון, כי אני מרגיש שאנחנו שופט. קראתי מספיק על הנושא בשביל להבין שיהיה חלם בגלל. איפה קראת בתקשורת? תשמע, המשטרה המליצה, הפרקליטות המליצה, ומנדלבליט שהוא מינוי של ביבי, אמר להעמיד אותו לדין. יש בתי משפט. נכון? אף אחד לא שמחה, עם כל הכבוד הראוי, לדון ולשפוט אף בן אדם, בטח שלא ראש ממשלה. איתי, תראה, נכון שאתה לא איש כחול לבן, ובוודאי יש לך גם כמה השגות אליהם, אבל יש תחושה שכחול לבן מעט זכוכים בסוף השבוע הזה. כי יש איזה דיבור שכאילו הימין מגיע פצוע לבחירות האלה. ואתה יודע שלא קל להוציא את השמאל מרכז מזכיחותו, האם גם אתה סבור שהם כאלה? מה שיפנה אולי את הבמה לניצחון ליכודי? אני חושב שהדבר שהכי מדאיג אותי בתור אדם מגוש השמאל, זה שלא ראיתי את כחול לבן חותרים עם סכין בין השיניים להגיע לשלטון. הם היו צריכים ללכת על ממשלה, מה שנקרא ממשלת מיעוט, שזו ממשלה צרה, יחד עם גוש השמאל, עם תמיכה שם שותפת, תמיכה בהתנגדות של ליברמן, הם לא עשו את זה. זה הדבר שהכי מפריע לי. שמעתי השבוע את גנץ מדבר על אפשרות לחנינה לנתניהו. זה דבר שהוא מטורף בעיניי. איך יכול להיות? מה האזרחים צריכים לחשוב? מה האזרחים צריכים לחשוב? אם יש חוק אחד לבני אדם רגילים, וחוק אחר לבני האלים שהוא במקרה ראש הממשלה. זה דבר לא נורמלי. ולכן, זה הדבר שהכי מפריע לי. אני חושב שהכי חשוב כרגע זה באמת לחזק את גוש השמאל, כי הרבה מאנשי השמאל יצביעו לכחול לבן, אבל בסופו של דבר כחול לבן אומרים, אנחנו ממשלת ימין, אנחנו תומכים בנתניהו שיהיה לו חנינה, זה דבר שלא יכול להמשיך. רואה, אני מאוד מתאפק כדי לא להפריע לך בדברים, אבל אני... זה יפה, אנחנו נעלים דיון מנומן. אני חייב להגיד, זה קצת הזוי, שגוש השמאל, אין בו כלום. אין שום אג'נדה, ואין שום אידיאולוגיה. שלטון חוק, דמוקרטיה, זה אג'נדה. זה שייך לכולנו. התפרדות מהפלסטינים, זה אג'נדה. אין לכם שום דבר. תבואו, תדברו. על מה אתם מדברים? על מה אתם מדברים? חוץ מלהגיד, רק לא ביבי, אתם לא אומרים כלום. אנחנו מדברים על להיפרד מהפלסטינים. אנחנו אומרים שום דבר. בטח ובטח ובטח שלא כחול לבן. אנחנו בעד שלטון חוק, אנחנו בעד הדמוקרטיה. אנחנו אומרים את זה כל הזמן מבוקר הדרך. שמעתי את המילה בעד ולא נגד. אני בהלם טוטלי. אני שמח שאתה. חבל שמנהיגי המפלגות אגב, לאן ילך הקמפיין הזה, מכיוון שהרבה מאוד אנשים בגוש הנגדי לנתניהו, נקרא לזה כך, מדברים על כך שהגיע הזמן לעזוב את נתניהו ולהתחיל להתעסק במהות. אני יכול להגיד לך... אנחנו מתעסקים במהות, אבל בסופו של דבר אתה רואה אנשים נוטים בסוף להצביע על כחול לבן, כי יש להם איזה, אתה יודע, זה משהו בסיסי פנימי, שמי שהכי גדול בוא נצביע לו, כי זה הסיכוי הכי גדול, למרות שכחול לבן מדברים הכי פחות על מה הם באמת יעשו, ומחנה הדמוקרטי מדבר הרבה יותר לדוגמה. מחר בהנחת המוצא היא שאנחנו רוצים וחייבים לנהל מדינה,
קמפיין הבחירות של הליכוד חייב להיות מבוסס על הישגי ממשלות נתניהו, ולא על דברים אחרים, כי ההישגים הם כבירים, הישגים חסרי תקדים בתחום המדיני, בתחום החברתי, בתחום הכלכלי. נכון שיש מה לשפר, אבל מצבנו... אתה חושב שהוא יעשה את זה? כי בסוף זה הולך... אני מצפה ממנו לעשות את זה, כדי שידבר על ההישגים שלו. כך למשל את הנושא שהיום עלה על סדר היום של הגז עם טורקיה. אתה מבין את המשמעות של ההישג הגיאופוליטי, האסטרטגי שיש לגז? עזוב את תשובה, עזוב את זה, ההישג של מדינת ישראל, איתי, ההישג של מדינת ישראל, זה שההסתברות למלחמה כוללת, כמו שהיה ב-73, הולך ופוחת בזכות התלות הכלכלית של מדינות ערב בישראל. ועזוב אותי מתשובה. תשמע, נתניהו שילם פיצויים למשפחות של מחבלי המרמרה רק כדי שאפשר יהיה לסגור עסקאות גז שמהם לא אזרחי מדינת ישראל מרוויחים, אלא רק טייקוני הגז. וההישג הכי גדול של נתניהו בעשר שנות שלטונו זה חיזוק הטייקונים, עלייה של כמות המיליארדרים במדינה, בזמן שהאזרחים חלשים, המשכורות, השווי שלהם הולך ויורד, יותר ויותר קשה לקנות דירות במדינה, יוקר המחיה מטורף, אנשים מגיעים לבתי חולים וישנים במסדרון או בקפיטריה או איפה שיש להם מקום, אין להם שום הישגים בדברים האלה. ואפילו לא מבין את מה שאמרתי. ההסתברות למלחמה כוללת עם מדינות ערב כפי שהיה ב-73, הולכת ופוחתת. איראן בתוך סוריה, איך האפשרות למלחמה כוללת יורדת? זה כישלון של נתניהו. לא מסיבת עיתונאים, אלא שר האוצר הציג לממשלה לבקשת ראש הממשלה נתונים שלפיהם מספר המשכורות הנדרש לאדם לקנות דירה ירד לשפל של 2009. כלומר, כמובן שזה קשור במחיר למשתכן וכולי, ורק אם אתה בתוכנית, אבל לא משנה. כלומר, זה לא, שום דבר פה הוא לא שחור לבן. זאת הבעיה, בגלל זה גם אין לנו הכרעה ברורה, כי יש דברים לכאן ולכאן בכל הדברים. אבל אנחנו חייבים להציג את ההישגים שלנו, וההישגים הם כבירים. מעניין אם השמאל מרכזי יעשה דברים כאלה, כלומר, יציג את תוכניותיו, כי אין לו... אין להם תוכניות. יש לנו תוכניות בכל התחומים. נגמר הזמן. חברים, אשמח שתבואו שוב. תודה רבה, נפתלי נאור, הליכוד, ואיתן מוגבר, המחנה הדמוקרטי. תודה רבה. תודה רבה. יום טוב. טוב, זה כאן, אנחנו מסיימים את התוכנית הראשונה לשבוע זה של בוקר טוב כנסת. נהיה איתכם גם מחר, להתראות, יום טוב, שבוע טוב.